היום, עזבו את הקטע הכלכלי, שמבינים שמשהו פה באזור... אבל הם באו לתשתית של ציונות של אנשים שבאו, לא כי הם פחדו לבוא. למה אתה בברלין? כמעט. שנה וחצי כבר, נכון? שנה. אוקיי, שנה. אני גם אמנותית עברתי לשם להתפתח, אני כתבתי את החלק האחרון של הספר שלי בברלין. וגם... לא יודע, אני מצאתי שם חיים, יש שם חיים שאני נהנה לחיות אותם. אני חי כאילו בעצם חי גם בברלין וגם בישראל, אני נוסע הרבה ביניהם. כלכלית יותר זול מתל אביב, אתה יודע, זה משהו אופטימי. ממה אתה מתפרנס שם? אני עדיין עובד באינטרנט, כאילו, אני לא צריך לעבוד בגרמניה, כאילו, אני עדיין יכול לעבוד בישראל ולגור שם. הבנתי, לעבוד פשוט דרך הרשת. כן. ראש עיר חדש הולך להיות לפי המוסלמי בברלין. יכול להיות. זה דבר שמלחיץ אותך קצת? לא. כי אתה יודע, מי שחי בברלין היא עיר מאוד פרוגרסיבית, עיר שיש בה הרבה אנשים שחיפשו מקלט ומצאו מקלט, גם מחוץ לאירופה, שזה האומה הערבית ואפריקאים, וגם אנשים שהגיעו מדרום אירופה, כל דרום אירופה מתמוטטת, יוון, אירלנד, יוון, פורטוגל, ספרד ואיטליה, שהם עולים למעלה. אז יש איזשהו מקום שהוא, גם אם יהיה ראש עיר מוסלמי או נוצרי, דווקא אני יותר פחד מהנוצרים, כי הנוצרים עשו את השואה, לא המוסלמים. למה אתה על הקו? כדי ליהנות משני עולמות? כי עוד לא החלטת? החלטתי על מה? איפה אתה רוצה לחיות? אבל למה אני צריך להחליט? למה אני לא יכול לחיות על כמה מקומות? אם אני יכול... כי כשאתה חי, איפה אתה משלם מיסים? כשאתם היום הפניתם אנשים לפייסבוק, הפניתם אותם לארצות הברית גם. אני שואלת איפה, למי אתה משלם מיסים? לגרמנים או לישראלים? אני גם וגם, כמובן. כאילו, אני שם, אז ברור שאם אני קונה דברים, אני גם משתתף בחברה הגרמנית, אבל אני, למה אני עושה את זה? אני חושב שיש פה איזשהו מקום שאתה מרוויח, כאילו, אתה, נגיד, כשנסעתי לברלין, אני נגיד, ישראל, יש את הנושא הזה של מזרחים ואשכנזים, למשל, שהתכתבתי הרבה על הנושא המזרחי, ואז שאתה נוסע פתאום לאירופה, אז פתאום אתה רואה מאגרים אחרים, ודברים נפתחים לך, אתה לא נשאר רק בתוך הבינאריקה של ישראל. מה שנקרא אזרח העולם, הדבר, חלום ש... שלום שהוא כבר קצת ישן אפילו, להיות אזרחי העולם ולא אזרח מדינתי, עכשיו שהמדינה מסביב מתפרקת ונוצר איזה משהו חדש... איזה מדינה? המדינה במזרח התיכון מתפרקת, לא המדינה שלנו, כן. ונוצר מין ארגונים בין מדינתיים כאלה, שמדברים כאילו על אותו דבר, אבל הם עושים את זה בצורה כל חלימה, לא מתאים אותך להיות ישראלי במקום שבו באמת אין את ה... משטרה והצבא המיידית שתעזור לך כקטע ישראלי? למה? אני, משטרה גרמנית פוחדת שאם יקרה משהו ליהודים שם, היא דואגת ליהודים בברלין. אני סומך עליה, אני לא חושב שאני מרגיש מופקר שם. אני אומן ויצרתי שם ויש לי, אני זוכר דירה ואני מרגיש שם מאוד פורה ועיר, אפילו שהגעתי לשם מיד הופעתי במוזיאון היהודי והקראתי דברים שכתבתי. ואני מרגיש, אתה יודע, שהעיר היא דווקא מקום שהוא, אתה יכול להעביר הרבה רעיונות לישראל, ואותו דבר, כשקראתי את החלק האחרון של הספר שלי בברלין, מקלחת של חושך, אז הוא בעצם גם שייך לתל אביב, הוא גם שייך לברלין, כלומר, אני גם משתתף בחוויה של הרבה מהגרים שהם זזים, אנחנו לא אזרחי העולם אבל המנותק, בברלין יש גם פערים, ויש גם גזנות, ויש גם מלחמות פנימיות בתוך העיר. לא, אבל אתם הולכים איפה שכאן, בגלל זה שאלתי איפה אתה, למה אתה על הקו כל הזמן? תחליט, אם אתה שם אז תהיה שם. לא, אבל... ככה הוא מוצא. ככה הוא רוצה, מה שהוא רוצה. מאיפה שקל, תקשיבי, אני הייתי בכל, בישראל רוב חיי, אני ב-42, הייתי ברוב המלחמות, אז פעם אחת יצא לי להיות מחוץ לישראל שיש מלחמה. זה לא דבר רע, זה מצד אחד אתה דואג לכל האנשים שקרובים אליך ולהכיריך ולעתיד של האזור הזה ושל ישראל. מצד שני, אתה יושב, אתה אומר לעצמך, יש לי עכשיו, אני יכול להתפתח אומנותית, אם הייתי יושב בישראל, הייתי רץ לך למקלטים. המקלחת של חושך מעיד על התוכן? כי זה נשמע כל כך אופטימי. יש בזה גם... מקלחות בברלין? יש בזה, אתה יודע, מקלחת בברלין, האמת היא שהיא, הגיבורה היא ישראלית, שגם האומנית שיוצרת שם, דניאל מלכה, שהיא צילמה את זה, אבל יש הסיפורים קצרים, סיפורי אימה, כן, זה נוגע בשאלות ש... אני אוהב מאוד סרטי אימה, וחשבתי איך אני מאבד את זה לעברית, אז יש בזה כמובן, אם תעשי לזה, לא יודע מה, הקשר, אולי תמצאי גם דברים חברתיים, אבל אני חשבתי פשוט איך אני כותב את זה בעברית, בפרוזה. אוקיי. לסיום רק תגובות, מה...